The main settler organizations are holding a conference near the border to select the first Jewish families to settle in Gaza. We are the only media invited to cover it. ברגע שאני שומע את אותם הפצצות בעזה, אני מרגיש שהעם שלי חזק. משמידים את הרע בעולם. As we hear Israeli bombs falling on Gaza, they already discuss how much land each family will take, and the destiny of the people of Gaza, the exile. מותר לגרש אותו ומותר להשתלט עליו. זה שלנו. זה שלנו והשם רוצה אותנו מתיישבים שם. זה מקום בכלל לגדל את הילדים, דרך אגב בסוף בהתחלה לא יהיה צפוף שם, כל אחד יהיה לו דונם, יהיה מאוד מרווח, לפחות דונם. לא! משנה מה אנחנו, אבל זה לא מספיק. לא אחד ולא שתיים ולא שלוש. כל אחד ניקו. אז מי זה טוב? זה אומר שנותנים לו לישון בשקט. אתה לא תישון בשקט. אני לא אתן לך לתכנן את עזה. עזה היא שלנו. That same night, while Gaza is relentlessly being erased, they took a boat with the first families, ready to occupy the land of those who are being killed and starved to death. המטרה של גרעיני ההתיישבות להתקרב ככל האפשר לעזה, לראות את עזה כולה ולהבין שמעתה והלאה עזה תהיה כולה יהודית. בעזרת השם עם ישראל ינצח ונזכה לבנות ולראות בשוב השם לציון ובשוב עם ישראל לחבל עזה. תראה, הנה עזה, עברנו